קודם כל אני שמח ומתרגש ומאושר. שבוע שעבר הוא היה בטיפול הראשון, אמרתי לכם להגיע בעוד 6 חודשים. מה קרה במהלך השבוע? תספר לנו. האמת, נפתחתי בתשובה, ואני האמת, אני מתרגש מזה, שלא חשבתי כל כך מהר שהילד יעשה שיפורים שעשתה עכשיו עד עכשיו. קודם כל, הזיכרון שלו שלא היה לרחוק, חזר כאילו שלא היה כלום. ידם שלו שהיה, לא נפתחו בכל רגע, נפתח עוד פעם. כאילו היה שהוא הולך על אופנוע, היה קושרים את הרגליים, היה עכשיו בכלל לא קושרים את הרגליים. ומאז שהיה חולה, לא היה ישן טוב. עכשיו ישן כמעט 7-8 שעות, נרדם בלי הפסקה, בלי כלום. בלי זה, וזה האמת בשבוע הראשון נפתענו, חשבתי שאני מגיע עוד שלושה, ואלו כאילו בשבוע הראשון. קודם כל תודה רבה, הסיפור הוא מדהים, הוא מרגש, ואני מבקש ממכם גם את האישור להשתמש בחומר המצולם במקומות שנצטרך, בסדר? בסדר גמור.